שלום, אני שיר, מבקרת המסעדות של ויגן פרנדלי, ואני נמצאת היום במסעדת ננוצ'קה, המסעדה הטבעונית הגרוזינית הראשונה בעולם. אני מאוד סקרנית להיכנס לבדוק, ואתם מוזמנים להצטרף. יאללה, בואו. עונג, שזה בדיוק כפי שזה נשמע, גלילות זוקיני ממולאות בקרם קשיו, משהו פשוט מטריף. החינקלי שהיה ממולא בפטריות כמהים, וקציצות הטופו שהיה להם ממש הרגשה של חריינה, בגלל שהם היו מבושלות עם עצות, וכל הרוטב היה חריף ונהדר. זה מקום שכיף לבוא אליו גם עם סועדים שאינם טבעוניים, כי לכולם יש פה מה לאכול, ובהחלט יוצאים עם תחושה שבעה ומלאה. היה פינוק אמיתי פה בננוצ'קה, ואנחנו מאוד ממליצים להגיע לבדוק את המקום. אפשר למצוא את כל הפרטים על המסעדה באתר שלנו ויגן פרנדלי, ואני מאוד מקווה שנהנית לצפות, ואנחנו נתראה בביקורת הבאה. ביי.